אני סטייליסטית גל רחמילביץ', והיום אנחנו נעבוד על טשטוש החלק הכי רגיש שלנו, הבטן. אז בניגוד למה שאנחנו רואות ברחוב, את הנשים בהיריון שיוצאת להן ככה בטנונת קטנה והן מאוד רוצות להבליט אותה, מה הן בעצם עושות? הן עוטפות לנו את הבטן, לוקחות בגד צמוד, עוטפות מלמעלה ומלמטה, ואז בעצם מוציאות לנו את הבטן ומדגישות אותה. אנחנו לעומת זאת לא ממש רוצות למשוך לשם את כל תשומת הלב, אז בואו נראה איך אנחנו יכולות לטשטש את הבטן. שימו לב מה קורה בעצם בחולצה שהאיילה מודדת. יש לנו קו תפר מאוד מודגש שחוצה לנו את כל אזור פלג הגוף העליון, כולל אזור החזה והבטן, כשהקיבוצים בעצם מטשטשים לנו את כל הכפלים הטבעיים שיש לנו. דרך נוספת לטשטש את אזור הבטן היא בעצם ללכת על מראה השכבות. ולא, אני לא מדברת על השכבות של פעם שהיו שק על גבי שק על גבי שק, אלא אני מדברת על 2-3 שכבות אלגנטיות שמחמיאות שעוטפות יפה את הגוף. אז בואו נראה מה עשינו פה. דבר ראשון, בחרנו חולצת בסיס. תשימו לב שחולצת הבסיס שלנו יושבת על הגוף, היא לא צמודה, היא לא עוטפת ומדגישה, היא מלאת כפלים שמטשטשים, אבל עדיין יש לה גזרה, וגזרה זה הדבר הכי חשוב. לקחנו עליונית, עליונית יכולה להיות ז'קט, יכולה להיות בכל צבע שתבחרו. מה שהעליונית הזו עושה, היא בעצם חותכת לנו את רוחב הגוף, והיא יוצרת לנו מראה שגונב את כל הפוקוס מאזור הבטן. אני רוצה להדגים לכם פה מראה של סמלה שמטשטשת את כל אזור הבטן, ויותר מזה, צירפנו לסמלה הזו גם חגורה. כשהסמלה נופלת ישר, מטשטשת את כל אזור הבטן, היא לא עוטפת את הבטן, מנגד היא גם לא שק, יש לה גזרה מאוד טובה שעוטפת את הגוף, ונפילת הבד הישרה בעצם מטשטשת לי את כל אזור הבטן התחתונה, מחביאה אותה עמוק עמוק מתחת,